אבל תחושה שלי ש... בשבת כזאת, מי שנשאר, יש לו מוחין לשמוע. אז ננסה, אם תרגישו שזה... אני מקדים את זמני, אז תעצרו את זה. תנסו. טוב, הנושא הוא... הנושא נקרא אישות הקודש. אישות, ראשון, יש. אישות הקודש. והנושא הזה הוא, יש פסקה ברב שנקראת אישות הקודש, נקראת דורות הקודש, ובהמשך השיעורים נלמד גם את הפסקה הזאת של עצמה שנקראת אישות הקודש, אבל אנחנו נתחיל היום באיזושהי הקדמה לנושא הזה. אחת הבעיות בתפיסה של עולם הקודש אצלנו, אצל מי שאוחז בנושא הזה של הקודש, היא שאנחנו בעצמנו לא כל כך מבינים, לא כל כך מרגישים שהנושא של קודש הוא אישותי, יש בו אישות. אנחנו מרגישים שזה חשוב, יודעים שזה חשוב, מבינים שזה חשוב, אולי אפילו הכרחי, אבל לא בטוח שיש לנו מספיק חזק בראש שהקודש הוא יש בו אישות ממשית, הוא ממשי. הוא פועל, הוא נמצא, הוא ממשי. אני רוצה להוכיח במהלך השיעורים, להוכיח. אני אסביר במהלך השיעורים שהקודש הוא יותר ממשי מהיש עצמו. יותר מה שאנחנו רואים פה לנגד עינינו, מה שאנחנו עושים בחמש תחושים שלנו, חוש המישות, חוש הראייה, כל הדברים שנמצאים פה בפריים שלפניכם, הם הרבה פחות ממשיים מהקודש עצמו. על פי ש... עוד פעם, בחזות הדברים, בנראות של הדברים, כשמדברים על עולם הקודש, זה נראה לנו ארטילאי, זה נראה לנו מופשט, זה נראה לנו אולי משהו שצריך אותו בשביל הנשמה, נכון? יש כל מיני ביטויים כאלה. משהו שנחמד, שצריך אותו, זה טוב לנשמה, זה עושה טוב, אבל אנחנו לא יודעים להסביר את זה כל כך, זה אולי בצורה עקיפה כל כך, בעקיפה, אבל זה לא באמת משהו אישותי, זה לא משהו שבונה שמיים וארץ. המשפט הזה, אילולי בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ, לא שמתי כפי שמופיע בכתובים. תשמע לנו פסוק הזה לא ברצינות. תשמע לנו פסוק הזה לא ברצינות, נכון? אילולי בריתי יומם ולילה, בריתי, הכוונה אומר הקדוש ברוך הוא, התורה שלי. אילולי התורה שלי יומם ולילה, אילולי שרגע אחד העולם היה מפסיק מלימוד התורה, אם כל התורה לא היה נשבע בארץ, באיזושהי צורה כלשהי. או בלימוד שאנחנו לומדים עכשיו, או בכל צורה, בקיום תורה, בדיבור תורה, בשאיפות של תורה, בחיות של תורה, בעומר חיים של תורה. אילולי התורה לא הייתה נמצאת רגע אחד, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. כוונה, חוקות השמיים, הביולוגיה, הפיזיקה, העמידה של המציאות הייתה מתרסקת, הייתה נופלת. אין לנו הוכחה הפוכה להגיד את זה, כי מעולם התורה לא פסקה לרגע אחד. אז אין לנו הוכחה להגיד את זה, אתם רואים, בשנת 1921 העולם נחרב, כי לא היה רגע של תורה. כי לא היה רגע של תורה, כל הזמן היה רגע של תורה. הקדוש ברוך הוא מבטיח את זה כבר מששת ימי בראשית, בפסוקים המפורסמים שאנחנו רואים בקידוש, ויחולו השמיים והארץ לכל צבאם, ויחל אלוקים ביום שביעי מלאכתו אשר עשה. אז זה מתחיל במילה יום השישי. יום השישי. הגמרא דורשת מה זה יום השישי, למה יש ה' בתחילת יום השישי. להבדיל מכל הימים האחרים שלא נכתבו בידיעה. כתוב יום ראשון, יום שני, יום שישי, מגיעים להשישי, הידיעה. למה? כי לא מדובר על אותו יום שישי של ששת ימי בראשית. אלא מדובר על יום שישי מיוחד, אותו יום של מתן תורה, שגם היה ביום שישי, שבו ניתנה תורה. ויש קשר בין בריאת העולם לבין יום מתן תורה. במילים אחרות, אומרת הגמרא, אמר הקדוש ברוך הוא למציאות לאדם, אם אתם מקבלים את התורה מותר, ואם לאו, שם תהיה קבורתכם. שם תהיה קבורתכם. אם לאו, שם תהיה קבורתכם. זאת אומרת, יש פה התניה. הקדוש ברוך הוא בורא עולם, ביום השישי, אומר לאדם, תדע לך, אני הולך לברוא אותך, בעוד שעה, תספור. 5, 4, 3, 2. שנייה לפני, הוא רוצה לומר לו, תשמע, אבל אני מתנה את המציאות הזאת. כי בעוד 2,000 שנה הולכת להינתן תורה. ורק עוד 2,000 שנה, אי אפשר היה לתת תורה לפני זה. למה? כי המציאות עוד לא הייתה כלי. להופעת התורה, העמים, עם ישראל עצמו, כולם היו פרעיים עדיין. כמו תינוק שנולד, בהתחלה רק בשר ועצמות ובכי ויניקה וצרכים. הרב אומר שהיינו במצב הכי אידיאלי שאפשר.
היינו במצב הצמחונות, כאילו אנחנו שואפים לחזור לשם. היינו אולי בצורה אינסטינקטיבית, לא ברצון. היה איזשהו אינסטינקטיביות שלא לאכול חי. עוד נחזור לשם, נכון. אבל מבחינת המודל גם של כל העולם, לא רק שלנו, אם עם ישראל היה מקבל תורה באותו זמן, זה היה כאילו חסר תכלית, לא היה לנו מה לעשות עם זה. לא היינו יכולים להפיץ את זה לכל העולם, לא יכולים לעשות עם זה שום דבר. גם היום, לעצמנו, לא לכל עולם, גם היום לעצמנו, יש דברים בתורה, אני בהתכתבות עם איזה מישהי מתל אביב, שבו אני מנסה לאכול את כל הסיפור הזה של היחס לגוי בעולם. כל מיני דברים שהם לא מרגישים לנו, לא מצליחים לאכול אותם, לא מצליחים לתפוס אותם. דברים שהם מתפרשים לאוזניים של מי שחי בתוך החברה היום, כדברים תמוהים מאוד. הנושא של היחס לגוי, העדיפות ליהודים מאשר לגוי. למה עדיפים את היהודים מאשר לגוי? ראיתי תשובה מאוד מאוד יפה של מישהו שכתב לה בתשובה, היא שלחה לי את זה בחזרה. אז הוא אמר לה שזה שאנחנו נותנים עדיפות נמוכה לגוי בכל מיני דברים, כל הדברים שיש, למשל, להלוואה בריבית. אסור, זה איסור חמור להלוות בריבית מיהודי ליהודי. נתת לחבר שלך מתנה, הלוואה, לא לקחת אגורה. לא רק בכסף, גם במתנה. לצורך העניין, משפחה השאילה לשכנים שלהם שני תפוחי אדמה, כי הם היו באמצע בישולים לשבת קודש, ונתקעו עם חוסר בשתי ביצים. הלכו לשכנים, השאילו שתי ביצים. בסדר? אם השכנה תחזיר לה בחזרה תוך שבוע שתי ביצים גדולות יותר, תפוח אדמה גדול יותר, ההפרש זה ריבית. למרות שהיא לא מתכוונת לזה, מה לעשות? היא קנתה שתי תפוחי אדמה יותר גדולים. אבל זה ריבית. טוב, יש דרכים לעקוף את זה. איך עושים? עושים התנאיה, נותנים במתנה, רוצים, מחזירים, לא משנה. אבל לגוי אין בעיה, אפשר להלוות בריבית. מי שחי באטמוספירה החברתית של מה שקורה היום, כאן ועכשיו, זה מדליק לנו אדומה. מה זאת אומרת? למה להתייחס לגוי בצורה לא טובה? זה לא, זה הפוך בדיוק. הגוי אתה מתייחס איתו שווה בשווה בין כל העמים אותו דבר, הפוך. אתה מעדיף את היהודי. אתה עושה יתרון ליהודי. כמו שאני מתייחס למשפחה שלי ולחברים שלי בצורה יותר מועדפת מאשר למישהו ברחוב שאני לא מכיר אותו. אני לא יורק על אף אחד מהרחוב, אני אוהב את כולם. אני אוהב את החברים שלי יותר, את המשפחה שלי יותר. כמו שהמעגל מתקרב אליי יותר, אני ודאי אוהב יותר. לפעמים זה נשמע אבל לא מוסרי, כמו שהעבדה של גול, אתה אסור לך. אמן. כמו העבדה של גול, אסור לך להחזיר. אסור לך. זאת התשובה. שהיחס לגוי הוא יחס כמו שכל המציאות מתייחסת אחד לשני. אם היינו רואים את דיני העבדה, היינו לומדים פעם אחת, דיני העבדה של בחושן משפט של בין יהודים, היינו רואים שזה פסיכי לגמרי, זה מטורף לגמרי, מה שקורה שם בדיני העבדה. אין חיה כזה, זה לא נורמלי. היחס לעבדה של גוי, יחס רגילה כמו בין כל גוי לגוי. רק שזה פתאום היה זה, אז פתאום היה רגיל, למה יש פחות? זה לא פחות, זה הרגיל. זה שאנחנו מתייחסים אצל היהודים יותר, זה בגלל שאנחנו נותנים יחס מועדף. לנו עצמנו כחברה. בא הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו כאמור, יש מקום בתוך המשפחה, זה כמו שאמא תגיד לבן שלה, בן שלה נתן איזה מכה. היא אומרת לה, למה אתה נותן מכה לאח שלך? אז הוא אומר, מה, אתמול שנתתי לילד בכיתה מכה, מה אמרת לי? טוב עשית, הוא הרביץ לך טוב שהחזרת לו. למה אם את מהירה לי? מה התשובה? כי זה אח שלך. לא הבנתי, מה התשובה פה? זה התשובה, לא צריך לפרט את זה יותר. כי זה אח שלך, אני מצפה ליחס אחר, לאח שלך. לא שצריך להרביץ לחבר, אבל אנחנו מוצאים את עצמנו בתור הורים, הורים אומרים את זה הרבה פעמים, שהיחס לאחים צריך להיות הרבה יותר מועדף. למה? כי הוא אח שלך, הוא בשר מבשרך. אז הוא יחס הרבה הרבה יותר עליון. המיקוד הוא לא על העלאת התנאים כלפי הגוי, אלא על הטבת התנאים כלפי היהוד. אבל, סתיד. חוכמת הקודש הפועלת, זה מה שלפניכם, זה בעצם פסקה שבאה ואומרת שלימוד התורה הוא לא עוד לימוד. הקודש, החוכמה שאתם יושבים ולומדים פה עכשיו, עסוקים בשעות האלה, ובכל שעה, יושבים ולומדים כל מיני פסקאות שלפעמים נראה שהן בסדר, מוסיפות אולי משהו אינטלקטואלי או משהו נפשי או משהו רוחני. אבל בעצם זה נכנס לאיזשהו תא זיכרון כזה או אחר, כמו כל חומר אחר, כמו ספר היסטוריה, שאם הייתי לומד עכשיו, אז הפסקה בהיסטוריה הייתה ממלאה איזה תא בזיכרון, מוסיפה לי מידע, וזהו.
אז הפסקה שלפנינו שוללת את זה. בוא נראה. חוכמת הקודש הפועל. חוכמת הקודש היא נעלה מכל חוכמה. ומה היא נעלה? בזה שהיא מהפכת את הרצון והתכונה הנפשית של לומדיה לקורבן לאותה הרוממות שהיא בעצמה מתעצמת בה. יש בתוך אותיות התורה, בתוך לימוד התורה, מאחר והמקור של התורה הוא אינסוף, הקדוש ברוך הוא אינסוף, הוא נותן התורה, ממילא כל דבריו הם בבחינת אינסוף, ממילא כשהסוף פוגש אינסוף, הוא מתעלה לאינסוף. כשהאדם הסופי פוגש תוכן אינסופי, זה לא משפיע עליו ברמה סופית כמו כל דבר אחר, כמו היסטוריה, חשבון וכו' וכו', אלא הלימוד הזה יוצר אצלו איזשהו מעמקי, משהו אחר, משהו פנימי. הרב קורא לזה פה, מהפך את הרצון והתכונה הנפשית של לומדיה. יש דברים שמהפכים את הרצון מחמת מה שכתוב בהם. לצורך העניין, למדתם מקודם פסקה של הכעס, נכון? לא יודע. משנה. למדנו, לומדים מסילת ישרים, לומדים אורחות צדיקים, לומדים משהו שמדבר באופן קונקרטי על כעס, על ענווה, על מידה כזאת ומידה אחרת. ואז הלימוד עצמו, הוא מעלה את זה למודעות, וממילא אתה משתפר, אתה משתנה פר אותה מידה. או הלימוד נותן לך כלים איך להשתנות, נותן לך רעיונות, נותן לך הכוונה. הרב פה אומר שלימוד חוכמת הקודש, וזה לא משנה במה אתה עסוק, כל דבר שהוא נקרא חוכמת הקודש, כל דבר שהוא חלק מגופי התורה, עצם הלימוד שבו, עוד לפני שבעצם הוא נותן לך איזשהו כלי, רעיוני, פרקטי כזה או אחר, עצם הלימוד של הדבר, עצם המפגש בין סוף לאינסוף, הוא משנה ומהפך את התכונה הנפשית של הלומד. אדם יושב ולומד גם שור שנגח את הפרה, לומד פסקה בגמרא, לומד איזה משהו שהוא בלתי מובן, או לא רלוונטי לזמננו. לי אין שור ולך אין פרה, וכנראה ששנינו לא ניפגש בשום מקום עם שור ופרה בדרך, או כל מיני דברים אחרים, מסכת זבחים. בסדר? בן אדם לומד היום מסכת זבחים. מסכת זבחים כידוע מדברת בקורבנות שכנראה לא רלוונטיים היום. אולי מחר הם יהיו רלוונטיים, כרגע הם לא רלוונטיים. אז הלימוד הזה, הלימוד הזה של מסכת זבחים, הוא, תרצה או לא תרצה, הוא נכנס לתוך צינורות השפע של האדם, ולאט לאט הוא מהפך את הרצון שלו, הופך את הרצון שלו להיות עדין יותר, להיות טוב יותר, להיות רוצה יותר, להיות ערכי יותר, להיות קדוש יותר. משהו שם מחלחל בתוך הצינורות, והופך אותו להיות אדם אחר. אנחנו נראה לך איזה כל מיני ראיות לדבר הזה, אני אקרא לכם כמה פסקאות בהמשך, דברים טיפה יותר פשוטים ויותר קלים, שמוכיחים ומראים איך הדבר הזה בצורה אולי בלתי מוסברת. ואני אומר, רב הנעלם על המגלה. יש שיעורים שבהם אני יכול לתת לכם הסברים, אתם יודעים, בשיעורי הבית היהודי, מדברים שכלית, רציונלית. מסביר א', ב', ג', ד', אפשר לסדר את זה, להוכיח, להראות ראיות. פה אני מודה. הלימוד הזה הוא לימוד רוחני, הוא לימוד שרב הנעלם על הנגלה. קשה לי להסביר באופן ברור, באופן מוסדר, איך הדבר הזה עובד. איך שבן אדם עכשיו יושב ולומד תורה, לומד שעה, התיישב, למד משנה, למד מרה, למד גופי תורה כאלה, למד אמונה, לא משנה, איך הדבר הזה מחלחל לתוך תוכו, ובעצם הופך אותו להיות אדם רוצה יותר, אדם ערכי יותר, אדם בעל שאיפות גדולות יותר, אדם קדוש יותר. קשה לי להסביר את זה, לא יודע באמת להסביר איך זה, איך הדברים עובדים, אבל איננו הרואות שזה עובד. איננו הרואות שזה עובד. והפוך, כשפתאום מתגלה אדם שלמד הרבה שנים תורה, ואתה רואה שיש איזה בעיה בעדינות שלו, במידות שלו, בהלך רוח שלו, מבחינתנו זה שובר. נכון, זה מטלטל. פתאום אתה שומע לו עלינו על איזה רב ששרח, או על איזה אחד שעשה ככה, ואז זה מטלטל את כולם. מטלטל את כולם. אתה אומר, איך זה יכול להיות? אז למה הוא שונה ממישהו אחר? אני חושב שזה שונה ממישהו אחר. אדם שאין לו תורה מצוות, ברור שזה שונה. אני זוכר כמה פעמים שמעתי את זה בכל משך חיי מאנשים ברחוב שאמרו לי, אתה עם כיפה, ככה אתה מתנהג? למה אתה כיפה? ואתה בלי כיפה, אתה כן יכול להתנהג ככה? לא, אתה יותר צריך להתנהג ככה. למה? כי אתה, הציפייה ממך שהתורה שאתה לומד כל הזמן, היא תחלחל, היא תיכנס לעומק ותהפוך למשהו אחר. ומשזה לא קורה, זה מטלטל אותנו עד כדי
די בלתי הגיונית. התורה אמורה לשנות ולאבד את המידות של האדם. לאבד, הכוונה בעין. גם אם רב סתם כותב, אם רב כותב ספר, אני יכול להבין אם זה התורה שנכתב. גם לספרי האחרונים, זה מאוד תלוי על מה זה מבוסס. אם רב אחרון, כן, אחד מספרי האחרונים שנמצאים פה עכשיו, כתב רעיונות מעצמו, לא יודעים דברים שהם קשורים, בדרך כלל כל הספרים הם מבוססים על הדברים שהיו לפני כן. לא יודע, בואו ניקח ספרים. הרב הינר, רוב הספרים שלו זה מסילת ישרים, שמונה פרקים לרמב״ם, כאילו, הוא כותב על דברים שהיו קהלת, כל הספר. הכל נכתב על דברים ש... לא יודע, לא מצליח כאילו, אולי תכוון אותי לאיזה ספר שהוא בעצם כאן ועכשיו בלבד. הוא לא בנוי על איזושהי פרשנות למשהו קדום, או הסברה של יסודות באמונה כאלה ואחרות שנשענים בעצם על דברים קדומים. אם היה משהו שהוא כאן ועכשיו, אז לא, צריך להתייחס אליו בצורה טיפה יותר... נגיד על כל הספרים על טכנולוגיה. לא, נגיד איך הטכנולוגיה משפיעה... יש לך תחומים. תחומים זה סט ענק. זה סט של תחומים. תורה ומדע, כל מיני דברים כאלה וזה. תקרא, איך שאתה קורא את הספר, ישר מתחיל. הוא מציב את השאלה. באחרונה הומצא מכשיר חשמלי, הוא מציב את השאלה, ואז הוא אומר, אוקיי, ועכשיו נפרק את זה לגורמים. במסכת שבת כתוב שיש איסור א', במסכת מנחות כתוב שיש איסור ב'. נשאלת השאלה, האם האיסור הזה דוחה את הדבר, הוא מתחיל כאילו לפלפל בדיני תורה, כדי לתת בסוף תשובה למשהו שקונקרטי, הומצא לפני יומיים. אם היה מישהו שלא יודע, מדבר נטו רק מפה, בלי מקורות יהודים, אז יכול להיות שהוא לא מקבל את אותו גדר מדויק של לימוד הקודש, הפועל. הרבה מדבר על חוכמת הקודש. אבל בדרך כלל רוב הספרים נשענים על דברים ישנים. כל אורות הקודש זה על חוכמת הקודש? לא. דיברתי עם אחד השניים על אורות הקודש, אמר לי, תרחק מזה, זה עדיין לא לרמה, זה ספר... לא, תתרחק זה לא ביטוי נכון. לא תתרחק, אמר לי כאילו... בינתיים אל תתקרב לזה. נכון, למה? באורות הקודש, הספר הזה של אורות הקודש, זה הגיגים של הרב. מה זה הגיגים של הרב? אתה אומר, מה מיוחד בהגיג? הגיג... זה דבר שבעצם הרב היה באיזשהו... כשאני אומר הרב זה הרב קוק, כן? כשהרב היה באיזשהו... זה לא איזה ספר שהוא נכתב בצורה רציונלית, באופן איטי, מסודר, עם רעיון, עם דרך, אלא זה פתאום משהו תפס אותו, הוא לקח ושרבט, שרבט, וכתב פסקה. עכשיו, תבין שהוא היה, הוא באותו רגע שאתה כותב פסקה שאין לה התחלה ואין לה סוף ואין לה איזה קישור, הוא לא מתאמץ בפסקאות, להסביר לך מאיפה הוא בא, על מה הוא חשב, מה השאלה, מה התשובה. הוא לא פתח פסקה וסיים פסקה. הוא פשוט שפך על הדף את מה שהוא חש באותו רגע. כן? עכשיו, מה זה אומר? זה אומר שבעצם זה נכתב ממקום הרבה יותר עמוק נפשית. הכל ממקום רוחני הרבה יותר עמוק. אז גם התוכן יותר עמוק? ממילא התוכן יותר עמוק עד גבול הניסטר. עכשיו, זה יוצא מזה שעכשיו כאילו ללמוד את זה על הסדר, כשלפני שתי דקות הייתי ב... לא יודע איפה, באיזה סרטון בוואטסאפ, ואחרי זה אני גם אהיה, ובאמצע לדחוף איזה נשנש פסקה של הרב מאורות הקודש, כנראה שתנשנש בדיוק את האותיות בלבד. ואולי גם את זה יהיה לך קשה לקרוא. אתה אפילו לנקד ולפסק את זה. לכן, בדרך כלל לא לומדים אורות הקודש, לא בשיעורים הראשונים, בשיעורים, הכוונה, בשנים הראשונות לא. לפעמים להביא פסקה, לנצל בשביל להסביר איזה רעיון, ולהביא, לשלוף פסקה מצולמת, אמרו, לא פתחנו פה את הספרים ולא זה, לשלוף איזה פסקה מצולמת ולהשתמש בזה כדי לכל מיני דברים שלנו, זה לא באופן מבוקר, בסדר? בואו נקרא את המשפט השני. מה שאין כן, כל החוכמות העולמיות. אתם יודעים, בואו נקדים ונאמר, שכנראה הרב קוק אין לו משהו נגד החוכמות העולמיות, נכון? אחרון הרבנים שאולי היה לו איזשהו קושי עם החוכמות העולמיות, זה הרב. כן, הרב העריך מאוד את לימודי החול. אפשר ללכת אחורה, מתקופת הרמב״ם, רק אחורה את הבחוץ, כן? שכל החוכמות החיים, כן? יש לנו נביאים מפורשים, נכון? שאמרו, חוכמה בגויים תאמין. יש עניין ללמוד ולדעת ולהשכיל את כל חוכמות החול.
דבר חשוב. רבנים גדולים, היו מבינים גדולים וכל מיני דברים של באסטרונומיה. הרמב״ם עצמו היה גם רופא וגם הבין בחוכמת האסטרונומיה והאסטרולוגיה והמידה וכל מיני... רבים רבים הבינו בתחומים האלה. ולכן כשהוא כותב מה שאין כן כל החוכמות העולמיות, הוא לא בא לזלזל בחוכמות העולמיות, אלא בנקודה הזאת. אף על פי שהן מציירות עניינים נשגבים, יפים ואצילים, כל חוכמות החול, כל מקום, אין להם אותה התכונה המפעלית. הם לא פועלים עליך. זה לא כמו איזשהו סם, שברגע שהוא נכנס פנימה לתוך הנפש של האדם, הוא פועל, הוא עושה פעולתו. כמו בן אדם ייקח כדור, יגיד לרופא, תגיד, אחרי שאני לוקח את הכדור, מכניס אותו בפנים, מה אני צריך לעשות כדי שהכדור יפעל? בכלל לא צריך כלום. בלעת, נגמר הסיפור, זה נכנס. הרי הפעולה מתחילה מעצם הכניסה, מעצם החיבור של סוף ואינסוף. האדם הסופי והתורה האינסופית מפעילים ביחד. אני שמעתי את המשפט הזה בשנה האחרונה המון, המשפט מפורסם מאוד, אבל בשנה האחרונה אני שומע אותו המון. המאור שבתוכה מחזירו למותיו. המאור שבתוכה מחזירו למותיו. מה זה המאור שבתוכה? יש בתוך דברי התורה מאור. מאור לא בהיבט של אור פשוט, רגיל, פיזי, אלא אור פנימי. יש בו איזושהי יכולת, יש בו איזושהי תמציתיות, איזשהו סם, שכשבן אדם עוסק בדברי תורה, משהו קורה. משהו בפנים מתחולל. אני זוכר, אמרתי לכם פעם שהתחלתי ללמד בקיבוץ פה בתלמי יוסף, אז הם רצו ללמוד לגמרה. היה נראה לי שכל החבר'ה שם מסביבי יושבים ורואים בזה חוק. זה קשה לי כזה, אני בא, גמרה זה יראת שמיים, זה לשבת ללמוד, אבל הם לא הבינו לא ביראת שמיים ולא בשום מושג דתי כזה או אחר. הם אמרו לי, אנחנו רוצים ללמוד גמרה, זה מעניין אותנו. אף פעם לא למדתי גמרה, נראה לי, בגלל שזה עניין אותי. אבל בסדר, והם ראו בזה כמו איזה מחקר מדעי כזה, זה נחמד, כמו חוג. חוג לגמר, חוג לתלמוד. באתי לשאול את הרבס, אמרתי לו, תגיד, מה אני עושה? החבר'ה שם יושבים כמה חבר'ה, 8 מבוגרים, אינטליגנטים וזה, הם, אני בא ללמוד תורה, הם באים בשביל חוג לתלמוד. מה אני עושה? הוא אומר לי, המאור שבתוכה מחזירו למותיו. אז טוב, מה נראה לך? נראה לך שהתורה פועלת ממה שאתה אומר, ממה שאתה לא אומר, מהמילים, מהרציונליות, מהאי-רציונליות. המאור שבתוכה מחזירו למותיו. יש משהו בעומק המילים, משהו בעומק ההווייתה של התורה, שברגע שאדם הוגה בה, כי מדי דברי בו זכור הזכרנו עוד. אדם הוגה, לומד תורה, משהו בתוככי המילים, בעוצמה, בעצם נתינתה על ידי בורא עולם, זה שבורא עולם נתן תורה, התורה הזאת שאנחנו מתחברים אליה, משהו בפנים מתחולל, משהו בנפשותנו הופך ומתחולל להיות יותר טוב, יותר עדין, יותר עוצמתי, יותר רוצה. אז ללימודים האחרים, אין להם אותה התכונה המפעלית. להמשיך את המהות העצמית של ההוגה בהן אל ערכן. זה לא הופך אותי להיות יותר רוצה, יותר... לומד היסטוריה, לומד היסטוריה, זה נכנס לתא זיכרון, נגמר הסיפור. הוא באמת אין לה יחס כלל ליתר הכוחות והעצמים של האדם, חוץ מכוחו, המדעי, בלבד. למדת איזשהו תוכן. אגב, כשאני אומר שהתורה פועלת בצורה פנימית, זה לא רק בצורה פנימית. כמובן שהיא בנוסף לכל מה שההיסטוריה פועלת. כשאתה לומד היסטוריה, תאי מוח שלך מתמלאים ויש לך יותר מידע. וזהו. וזהו. זה הרבה, אבל וזהו. כשאתה לומד תורה, מעבר לתאי המוח, שבזה הם שווים ללימודי החול מתמלאים, ויש לך יותר ידע עכשיו בדף גמרא, בפסקה הזאת שלפנינו, בשיעור שלפניכם, בבית היהודי שלמדתם, בכל מה שלמדתם, מתמלאות פסקאות ואתה מתחיל לצבור מידע. מעבר לזה, גם מתחולל תהליך פנימי שהוא בכלל לא בשליטתך. הוא בכלל פנימי. בעצם, אני לא יודע על מה אנחנו יותר עובדים עכשיו. האם אנחנו עובדים על קידום יראת שמיים שלנו עכשיו, פה, כולנו? האם במה מתקדמת יראת שמיים שלנו יותר? בשכל? או בפעולה הבלתי רצונית שהתורה פועלת עלינו כרגע, בכלל בלי שאנחנו ערים לזה?
עכשיו אנחנו מתחילים להיות ערים לזה שהיא פועלת. איך זה בא לידי ביטוי? בקצר? איך זה נראה? לא, זה בא לידי ביטוי, כאילו, זה בא לידי ביטוי שאתה עומד וזה נכנס למילות שלך בלי שאתה רוצה. איך זה, איך הוא מתבטא? אמרתי מקודם, אני לא יודע להסביר את זה, אני מודה. אני לא יודע להסביר את זה. פעם שמעתי, השיח הזה שאנחנו מדברים עליו עכשיו, הוא שיח מופשט לחלוטין. הוא שיח בעולם הרוח. לנסות לתאר במילים רציונליות איך התורה משפיעה בתוך נפשו של האדם, קשה מאוד, כי אז בעצם, לא בגלל שיש בזה אין תשובה, אלא כי זה באמת הדיבור רוחני כולו. הכל מה שמתהווה פה הוא בעולם המופשט, ומילה יכול לדבר בעולם המופשט כמעט בלתי אפשרי. כמו להסביר איך מרגישים כשאוהבים. אתה ישר תיתן גינויים, אתה בא לחבק, אתה רוצה לנשק, אתה... אל תגיד לי מה אתה, אני רוצה שתתאר לי מה אתה מרגיש. מה אתה תגיד? אתה עושה תנועות, אל תעשה תנועות, תסביר במילים. אתה אומר אני מרגיש טוב. אז אני אומר לך מה, כמו שאתה אוכל גלידה? לא גלידה, עזב אותך, זה משהו אחר. אתה מרגיש ש... שהלב שלך... מה? אין לך להסביר את זה, למה? אנחנו מדברים על משהו מופשט. אותו סיפור, אולי פי שתיים, בעולם הרוח, בעולם התורה. אדם לומד, מתחולל בתוך נפשו. זה הסגולה של התורה, זה העוצמה של התורה. לכן כתוב בהרבה הרבה מקומות, תורה מגנה ומצלה, תורה מגינה ומצלת. לכן כתוב את הביטוי הידוע שבטח כולכם כבר חרשתם עליו בצורה כזאת או אחרת, מתוך שלא לשמע, בא לשמע. איך זה? איך מתוך שלא נשמע בא לשמע? ואדם לומד תורה לא בגלל שזה מעניין אותו, אלא בגלל שהוא רוצה, ההפך, לא בגלל שזה מעניין אותו. מחקרי. הוא רוצה שיקראו לו רב, לא יודע מה. איך מתוך שלא נשמע יבוא לשמע? כי מעבר למה שהוא רוצה, עזוב מה הוא רוצה. מה זה משנה בכלל מה הוא אומר? זה לא משנה מה הוא אומר. זה משנה להיבטים החיצוניים, אבל ההיבט הפנימי הזה של השפעת התורה, בכלל לא משנה איפה הוא נמצא. יש משהו בלימוד, יש משהו... בכוחו של, של, בכוחה של חוכמת הקודש, שהיא פועלת גם בלי הרצון שלנו. אבל אם אני אמרתי פילוסופיה, זה לא נכנס לעולם, שהיא לא הקודש, היא לא יכולה להיכנס גם לעולם פילוסופיה. לא, כי המקור של הפילוסופיה הוא לא אינסופי. הוא לא אלוהי, הוא לא אלוקי. הוא מקור... מתחיל ונגמר איפשהו? הוא מקור אנושי, כן. הוא מתחיל מכאן. לכן הוא שאל את השאלה שלו, הוא הבין את השאלה הזאת, הוא שאל אותה קודם, או אחרת, תגיד, ואם יהיה איזה רב, יכתוב איזה ספר, אבל הוא לא נסמך על מקורות החוכמה האלוקים. מה הוא ניסה לכוון? זאת אומרת, ספר שהוא של רב, אבל הוא לא נובע מהנצחי, מהאלוקי. אז יכול להיות שזה לא עונה לתיאור. אז חצי נכון, זה חצי נכון. זה חצי נכון. בדרך כלל, גם הרבנים של ימינו שכותבים, למרות שהם לא גמרא ולא משנה, זה לא מקור מקראי, הם עדיין נסמכים על אותה, הם רק מסבירים עוד הסברות על הסברות על הסברות של אותה חוכמת הקודש שהייתה אז, ממילא זה הופך את זה לחוכמת קודש. גם הגדולים של הרמב״ם, גם הם מסבירים... גם, כן, כן. הם הארדקור, הם ממש. עד איפה זה עוד? תוך הרבה שבסדר. ממתן תורה ועד ימינו. ממתן תורה ועד ימינו. ובלבד, לא יודעים להיכנס לנושא הזה, שאתה כל הזמן נמצא בתוך המסגרת, שאתה לא פורץ את המסגרת. ברגע שנפרץ את המסגרת ואתה מרגיש, ואתה מסביר משהו שהוא מחוץ ל-70 פנים של התורה, פה המקור שלך הופך להיות לא קודש. יצאת מהקודש. האם זה רע? לא. זה פילוסופיה. פילוסופיה זה רע? לא. מה רע? שאתה קורא לזה תורה. זה לא תורה. זה איבד את היניקה שלו מהגזע. זה לא מחובר לגזע, הגזע הזה של העץ, זה עוד ענף, שבבה, אחלה. זה חשוב, מתמטיקה, פילוסופיה, זה נחמד מאוד. הבעיה היא שאתה קורא לזה קודש ומתייחס לזה קודש. זה כמו מישהו שינפיץ ויגיד מחר בוקר, אתן לכם את הדוגמה הזאת, אני מקבל על עצמי לעשות מצווה כל בוקר. מה? קפוץ על רגל אחת, שלוש פעמים. אני אוהב את השם, אני רוצה להוסיף עוד מצווה. יוזמתי. מה תגיד לו? אחי, יש לך בעיה. למה? אומר לך, מה זה משנה? העיקר הכוונה, אני עושה את זה לשם שמיים.
אני אומר לקדוש ברוך הוא לפני שאני קופץ, אני אומר לדוד ברוך הוא, קדוש ברוך הוא, אני אוהב אותך, הנה מצווה בשבילך, יברך. קופץ שם פעמים. אין חיה כזאת. למה אין חיה כזאת? כי זה מעגל סגור. זה מעגל סגור. יש פה תרי"ג מצוות לא בכדי, זה לא כאילו איזה... אתם יודעים, הקדוש ברוך הוא הקריא למשה, אמר לו, טוב, תרשום. אחד, רו ורבו. שתיים, גיד אנשי. שלוש, לא הוא כותב, בסוף הגיע לתרי"ג, הוא אומר לו, יאללה, חלאס, תעזור, מספיק. העמסנו עליהם מספיק להיום. זה לא ככה. יש פה מעגל סגור, תרי"ג מצוות, כידוע, כנגד שסה איברים ורמח גידים. הפוך? רמח גידים ושסה איברים. רמח איברים ושסה גידים. בדיוק כל מצווה מותאמת לאחד מאיבריו, גידיו ונימיו של האדם. במילים אחרות, שקע ותקע. התורה יושבת, מצוות התורה יושבות בדיוק אחד לאחד על גופו ונפשו של האדם ועל כל סך איבריו. יש סיפור מפורסם שהיה רב שידע, ידע כל מצווה לאן היא הולכת. כנגד איזה עבר היא עובדת. איזה מתקנת, הוא לא כתב ספר על זה. אז הוא כל פעם שהוא לא הרגיש טוב, הוא ישר ידע באיזה מצווה הוא טעה, באיזה מצווה הוא צריך להתחזק. כי לכן העבר שלו פגום. מחכמי הקבלה. יום אחד, הוא הזמין רופא הביתה. נכון, כמו מצורע בהכל, בדיוק. האדם היה מצורע בתקופת המדבר, עד שנכנסו לארץ. אדם היה מצורע, מיד היה יודע מה? לשון הרע. אז כשם שהוא ידע לשון הרע, כך יש מקובלים שיודעים עוד הרבה דברים אחרים. ידע, בקיצור, יום אחד הוא הזמין רופא. תלמידים שלו היו באלף. מה זה? מה הזמנת רופא? אתה תמיד יודע מה לתקן, איזה, אתה יודע שכואב לך היד בגלל המצווה הזאת, אז למה לא תיקנת את המצווה? אז הוא אומר, לא, בסדר. רק לא ידעתי מה כואב לי. הרגשתי לא בריא. הזמנתי את הרופא, ברגע שהוא אמר לי איפה, איזה איבר לא תקין בגופי, אמרתי לו תודה רבה, להתראות, זהו. ברגע שהוא הלך, ידעתי מה לתקן. רמח איברים ושסה גידים. יאללה, עוד משפט. ותם הדבר הוא, כי כל ענייני הקודש, או, למה זה ככה? כי כל ענייני הקודש, פנה ללימוד בחברותה, יורד לטבול במקווה, ואחר כך עולה לתפילה שחרית עם הנצח חמה. משסיים את טבילתו ותפילתו, אז היה מחל את יום עבודתו כשותף לסודות הסמויים ביותר של המדינה, המטפל בענייני הגרעין ושאר צורכי הביטחון שלה. צבי קמיל, זיכרונו לברכה, הלך לעולמו והוא בן 75. איש מופלא, גאון וענב, שרבים רבים בעם ישראל חווים לו את חייהם. אין בזכות עיסוקו הביטחוני, ואין בזכות עיסוקו הרפואי. הוא נשלח לארצות הברית ולצרפת בכדי ללמוד את סודות האטום ולהקים בארץ את המתחם הגרעיני בדימונה. כך הוא הפך לאחד מבחירי המדענים שהקימה מתוכה מדינת ישראל. בר סמכה בתחומי המדע, התקשורת, הביטחון והרפואה. כגודל גאונותו, כך גודל ענוותנותו ועומק שתיקתו. איש כמעט לא ידע כמה סמלי הדבר שהשיב את נשמתו לבוראו בשעת הנצח חמה בפתח המקווה שבו טבל מדי בוקר. מוקף בתלמידי הדף היומי שאותם לימד מדי יום. פעם הוא אמר כך, צבי קמיל אמר, אנשים היהודים מהם תפקידי הביטחוניים הסודיים חושבים שביטחון מדינת ישראל נובע ממה שאני עושה בין 8 בבוקר ל-8 בערב. ואני אומר לך שביטחון ישראל נובע ממה שאני עושה בין 3 בבוקר ל-8 בבוקר. אז זה קצת על מה שהתורה מחוללת בתוך נפשו של אדם. תמצאו את הזמן, תלמדו כמה שיותר. בעיקר צריך להפוך את זה לשיטת חיים, לדרך חיים. תורה לא עוזבים, תורה היא לא רלוונטית רק לשנות המכינה, היא לא רלוונטית רק לשנות הישיבה. אתם יודעים, היישוב הוקם מסביב לכולל. מכירים את זה? הכולל הוא במרכז היישוב, וכל היישוב פרוס מסביבו. בכל שעה נתונה, אני מוכן להתערב שמי שילך לשם עכשיו, אפשר גם עוד שעה. מי שילך עוד שעה,
תראה אנשים מבוגרים, יושבים שם ולומדים חברותא. אנשים שהם לא אברכים, או, יודע, איזה רבנים, אנשים שעובדים את פרנסתם, חקלאות, חינוך, מקצועות חופשיים, יושבים ולומדים. למה? כי יש להם שעה פנאי. תורה, בגלל שהיא לא מידע, אז היא רלוונטית תמיד, היא מלווה את כל החיים, היא כל הזמן צריכה להיות בשומר מסך של החיים. כל הזמן. קביעת עיתים לתורה זה משהו שהוא כל הזמן מלווה את החיים, כי כל הזמן צריך להזין את חיינו למקור חיי החיים. חזקו וימצאו.